שלום לצופים, שלום לכולם, שמי מיכאל ברונשטיין, אני דוקטור למתמטיקה, אבל עוסק בזמני החופשי בעניינים של הצבא. איתי באולפן של הזום החדשני המודרני, דוקטור אורי מילשטיין, שהוא ידוע לכולם כעוסק הרבה שנים בנושא של הצהר, בנושא של מלחמות ישראל, ואלי דקל, סגן אלוף בדימוס, איש בכיר באמ"ן של צה"ל, שהוא חקר, כל חייו חקר את הזירה המצרית, ומתמצא בה אולי יותר מכל אדם אחר ביקום, חוץ מאולי המטכ"ל המצרי, אבל לא יכולנו להכניס לכאן דיון את המטכ"ל המצרי. אנחנו התכנסנו שם, כאן, סליחה, התכנסנו כאן, לדון, לדבר על הדיון שהיה במסגרת המודיעין, זקני מודיעין, פורום של זקני מודיעין, על המחקרים חדשים בנושא של התוכנית המצרית למלחמת יום הכיפורים. כידוע קיים ויכוח, בגלל זה יש כנס, יש ספר, יש מאמרים ויש כנס, על התוכנית הזאת, האם זו תוכנית גדולה, שהכל יוסבר מה זה, או תוכנית מצומצמת, או מה זה בכלל, ומה החשיבות של זה וזה וזה, כי יש הרבה מערערים על כל דבר עכשיו, יש מערערים. בכנס היה, בכנס, קודם כל אני צריך להגיד שהנושא הזה מצא את הביטוי שלו, מצא את התייחסות שלו בספר שלנו, שלושתנו היינו בספר הזה, אבל היו עוד הרבה אנשים שכתבו, אבל שלושתנו, אפשר להגיד, בנושא הספציפי הזה היינו מעורבים שלושתנו. זה ספר הניצחון בסביבות מלוכה, שמופיע כאן כרקע אצל אורי מילשטיין, ובגלל זה אולי הנושא קרוב ללבנו. בכנס הזה לא סותר את המסקנות שלנו או גישות שלנו, אבל הוא נותן, ניגש אליהם מנקודה אחרת, וכמובן נותן פירוט אחר. זה טבעי, כל ספר יהיה שונה במובן הזה. היו בכנס הזה, היו מרצים האלה שאנחנו מתייחס אליהם, או אני מזכיר אותם, ואני מדגיש שהם לא סתרו את הספר שלנו. אלוף משנה בדימוס יעקב רוזנפלד, הקרוי ינקיל, ואם הוא קרוי ינקיל זה אומר שזהו חשוב, אחרת לא נותנים כינויים כאלה. והוא דיבר על התהליך, איך אצלנו, באמ"ן אצלנו, התקבלו שתי תוכניות המצריות. זה דבר חשוב מאוד. והיה תת אלוף במילואים, דני אשר, שהוא גם ידוע ככותב ספרים בנושאים מודיעין, והוא הסביר את הבסיס המסמכי, הבסיס של המידע על התוכנית המצומצמת, שזה דבר חשוב מאוד, כי למרבה הפלא רבים רבים רבים, כולל כותבי ספרים, לא ידעו בכלל שיש בסיס אמיתי, ואם לא ידעו אז גם השתמשו בו כמובן. והיה אלוף משנה, גם בכולם בדימוס, כעיקרון פסח מלובני, שדיבר בפרוטרוט איך התגבש התוכנית המצומצמת במטה הכללי המצרי. גם זה נושא חשוב מאוד, והוא השתמש בהרבה חומר ערבי, בשפה ערבית אני מתכוון, גם מה שיש לנו במסמכים, בארכיונים של האמ"ן, וגם על החדשים שמתחדשים כל הזמן, וזה
כמובן חשוב מאוד, ואני מדגיש שזה לא סתר את המסקנות שלנו, אבל אנחנו לא נתעכב בזה, מי שרוצה יכול ללכת ולראות את היוטיובים של כל ההרצאות האלה, מאוד חשובות ומאוד מעניינות. מכאן הסדר שלנו יהיה כזה, שאנחנו שלושתנו בסבב מסוים נדבר על משהו, על כל אחד הנושא שלו, ואחר כך יהיה סבב שני שכל אחד יתייחס. ואני מעביר את הזכות הדיבור לאלי דקל. רגע, אבל לא הזכרת את יואב גלבר. וואי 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 וואי. והעיקר ובעצם העילה של הדיון הזה, זה דברי המסכם של הכנס הזה, פרופסור יואב גלבר, שכאן אנחנו, אפשר להגיד, מתנגדים לתזות שלו, ורוצים להתמודד איתם. ויש חשיבות, לדעתנו, לוויכוח הזה בינינו, מעבר לוויכוח אישי או עניין, העניין מגיע לזה, איך בכלל רמה של המחקר ההיסטורי בצה"ל. ויואב גלבר זה אחד מהאנשים המרכזיים במחקר הזה, ודעתו חשובה מאוד בכל סיבות, בכל הבחינות. טוב, עכשיו אני מעביר את הזכות לדיבור. טוב, תודה מיכאל. אני בדבריי על דברי הפרופסור גלבר, אחלק אותם לארבעה פסקאות או לארבעה חלקים. כל אחד עוסקת בתחום אחר בדבריו. באשר ליתר דברי המתווכחים, דוברים בכנס, אני הבאתי את דעתי בכנס עצמו, אמנם כצופה, אני לא הייתי חלק מהפאנל, אבל מי שחושב ורוצה לשמוע את דעתי, אז שיתכבד ויקשיב לפרק, יקשיב להקלטה. אז אני בעיקר מתמקד בדברי גלבר, והחלק הראשון זה אמירה שלו באשר לחשיבות בעיקר תוכנית המלחמה המצרית. פרופסור גלבר מבטל כאפרא דארא את חשיבות מחקר הנושא מה היו היעדים הצבאיים של המצרים במלחמת יום הכיפורים. בדבריו הוא טוען מה זה בכלל חשוב לכאן רצו המצרים להגיע למלחמה. העיקר הם רצו להתניע מהלך מדיני ודונם פה ודונם שם שהם רצו או לא רצו להשיג הוא בכלל לא חשוב. בדברים האלה שלו, א', הוא למעשה מייתר את סיבת הכנס. כלומר, ישבו אנשים וחקרו, ולמעשה הוא אומר להם, העמל שלכם הוא לשווא, זה פשוט אין עניין במחקר הזה. אני סבור שמר גלבר, שפרופסור גלבר טועה, ואני חושב שידיעת היעד הצבאי זה בסיס למחקר אמיתי, היסטורי, של מלחמת יום הכיפורים. משום מה, וזאת מגן שאני סבור שאמן ובאמצעותו צהל נגרר כולו לא ידעו את היעד המצרי למלחמה, בגלל זה נגרמו במלחמה התקבלו מהלכים שגויים וכמובן אובדן מיותר של לוחמי צהל. אני אפרט את הגישה שלי. עקרונית אני סבור שצבא מצרים, התוכנית שלו הייתה תוכנית מוגבלת, מה שאנחנו קוראים לזה הצרכים הגבוהים, כלומר יעד מוגבל בשטחו שהקיף את כל צבא מצרים. זה באופן עקרוני. אמן לעומת זאת סבר שהיעד המצרי הוא להגיע למוצא המזרחי של המעברים. את ההנחה הזאת, הסברה הזאת של אמן, הוא שבה הוא ימין כל ימי המלחמה עד מתקפת הנגד ב-14 לאוקטובר, הוא הטיל אימה על הנהגת המדינה באמירות התכופות שאוטוטו המצרים דוררים למעברים. בגלל השגיאה של
אמן בהבנה של תוכנית המלחמה המצרית, צהל יסל למהלכים שבועים וביניהם, בראש ובראשונה בשביעי לאוקטובר למתקפה אווירית מיותרת על הקשרים, מתקפה שאנחנו איבדנו בה גם טייסים וגם מטוסים, כל זה מחשש שהנה המצרים עם הטנקים שלהם דוהרים, ואם לא נעצור את הגשרים ותנועתם בגשרים, אז אולי כבר יגיעו לפעתי תל אביב, ואני קצת מגזים כמובן. בגלל אותה סיבה של אי הבנה של תוכנית המלחמה המצרית, צה"ל יצא גם למתקפת הנגד בשמיני לאוקטובר, מתקפה שאני חושב שכולם מסכימים איתה שהייתה כושלת. אבל לא רק המתקפה הזאת, בשמיני לאוקטובר צה"ל גם החליט להטיל את אוגדת שרון לצאת למתקפה בעקבות אוגדת עדן בחלק הדרומי של תעלת סואץ, ובמסגרת מתקפה זו שרון היה אמור לחצות את התעלה באזור סואץ, ולתפוס גשר מצרי ולחצות את התעלה באמצעות תפיסת גשר מצרי. בנס התוכנית הזאת היא בוטלה, אבל אם היא הייתה מתקיימת אני חושש שהייתה גובה קורבנות רבים. א', בגלל הסיבה שמניתי, אי ידיעת התוכנית בכלל, כלומר בכלל אין מקום למתקפת נגד חפוזה שכזו, ב', בגלל בורות המודיעין באשר לסוגי הטנקים בהם צוידו דיוויזיות החי"ר, וג', אמ"ן וכמובן צה"ל בעקבותיו לא הבין את הציוד הגישור המצרי וסבר בטעות שניתן לתפוס גשר מצרי ולסלוק את התעלה. הנושא הזה נדון בהרחבה בספר המשותף שערך דוקטור מיכאל ניצחון בסבירות נמוכה. אז זה הנושא הראשון שבו אני חולק על פרופסור גלבר. הנושא השני, פרופסור גלבר קבע בהרצאתו בנחרצות שמטרת המלחמה המצרית הייתה שבירת הקיפאון המדיני. אני יודע שיש רבים בציבוריות הישראלית שסוברים כמו פרופסור גלבר, אבל אני סבור שאין מקום לקבוע בנחרצות קביעה שכזו, משום שיש כאלה שכופרים בכך. למשל, הדוקטור מרדכי קידר. גם אני הקטן, אינני סבור שהיעד המדיני של המלחמה היה להתניע מהלך מדיני. מהפוך הוא, אני סבור שמטרת המלחמה היה לקחת בכוח הזרוע את מה שמדינת ישראל הציעה לנהל עליו מסע ומתן. סדאת, לפני מלחמת יום הכיפורים, לא היה מעוניין להפר בגסות את החלטות ועידות רבת, את ועידת רבת שאסרה על כל שיח ושיג עם ישראל מכל סוג שהוא. סדאת ידע שכל הידברות עם ישראל תהפוך את מצרים ממנהיגת העולם הערבי למצורעת של העולם הערבי. זה נכון שבסופו של המלחמה, אחר שסדאת לא הצליח גם באותה תוכנית מצומצמת צריכים גבוהים של הישג של 10 קילומטר וכיבוש רצועת הנפט, הוא לא הצליח, ואני אפרט בקצרה למה. א', כל העניין של רצועת הנפט הוא קשל לחלוטין, וגם לתפוס 10 קילומטר, הוא לא ממש תפס 10 קילומטר, בדרום התעלה הוא תפס הרבה פחות. עקב כישלונותיו הצבאיים של סדאת, ועקב המהלך של צה"ל בצליחה, הוא נאלץ, א', לאכול את פרי הבאושים של סכנת מפלה צבאית, ובנוסף הוא גם גורש מהליגה הערבית, ומצרים הפכה למצורעת של העולם הערבי במשך עשרות שנים. הנקודה השלישית שאני מתייחס בדבריו של הפרופסור גלבר, הוא דבריו איך ניתן לחקור את המלחמה. לדבריו, המחקרים היום מבוססים על ספרי זיכרונות של גנרלים מזדקנים מצריים שיצאו שנים רבות אחרי המלחמה, וגנרלים אלה זיכרונם אולי בוגד בהם, זה הוא לא אמר, זה אני אולי אומר, אבל בכל מקרה יש להם אינטרסים לפאר את שמם, ובקיצור אי אפשר לסמוך הספרי זיכרונות של קצינים מצריים אינטרסנטים, והמקור היחידי האמין לחקר מלחמת יום הכיפורים יהיה לכשיפתחו הארכיונים המצריים.
ובכן, אני סבור שפרופסור מכובד טועה. גם ללא הארכיונים המצריים יש בידינו שפע של מסמכי שלל. יש בידינו מאות דוחות של חקירות שבועים שנעשו בזמן אמת, ולא איזה שהם גנרלים מזדקנים שרוצים לייפות את מקומם בהיסטוריה. ויש גם בידינו צילומי אוויר, שאני לפחות סבור שבאמצעותם אפשר לנתח בביטחה את יעדי המלחמה המצרית. לדעתי, אין מקום לדחות את ההכרעה בנושא זה של עד שיפתחו הארכיונים המצריים. בשתי טעמים, א', הם עדיין לא פתחו את הארכיונים של מלחמת השחרור, וגם אם יפתחו את הארכיונים, תמיד יהיה עליהם צל כבד של חשש לזיוף ולשכתוב. בהקשר הזה אני סבור שהגיע העת שחוקרי ההיסטוריה באקדמיה וחוקרי ההיסטוריה בצה"ל יעשו שימוש נרחב בצילומי אוויר לחקר ההיסטוריה, שכן פן זה של המודיעין הוא מקור מידע אמין, זמין ואובייקטיבי וללא פניות. בחלק האחרון בהתייחסות שלי דברי גלבר, כאן אני רוצה לתמוך בדבריו. לדבריו, מה שעמד מאחורי המודיעין השבוי שאמן הפיץ כל ימי המלחמה עד 14 לאוקטובר, אני גם לא יודע אם הוא לא הפיץ לאחר מכן, אני פשוט לא התעמקתי בנושא הזה, אני מתמקד עד 14, לדבריו, מה שעומד מאחורי המודיעין השבוי הוא זה אמונתו הבלתי מסויגת של אמן בתוכנית המלחמה הגדולה, כלומר המעברים, זה מה שגרם לו לטעות. אני תומך ללא סייג בהנחה הזאת של דוקטור, של פרופסור גלבר, וגם אני סבור שהדיווחים הבלתי אמינים של אמן במהלך המלחמה, מאחוריהם עומדת אמונת הכזב של אנשי המודיעין באמן ובפיקוד, בפיקוד דרום, כי המצרים שואפים להגיע למעברים. עד כאן. תודה רבה לאלי דקן, ואני רוצה לבקש מאורי בישטיין להגיד מה שהוא רוצה להגיד, לשאת את דבריו. אז אני גם רוצה להתייחס לפרופסור יואב גלבר, ולומר את הדבר הבא, שאלי הזכיר אותו, אבל הזכיר אותו רק חלקית, והקיף אותו רק חלקית. וזה העניין של ביטול הזיכרונות. הזיכרונות זה כמובן ספרי הזיכרונות, אבל אני מוסיף לזה גם את הרעיונות. זאת אומרת, אנשים הרי מראיינים אנשים, לא רק כמו שאלי דקל אמר, מראיינים או מתחקרים שבועיים, אלא גם מיד אחרי המלחמה ולאורך זמן מראיינים אנשים, ואם אנחנו מדברים על מה אנחנו ידענו, מה אנחנו לא ידענו, אז מראיינים אנשים שהיו באמן, שהיו במקומות אחרים, וכמובן גם ספרי הזיכרונות, וספרי זיכרונות דרך אגב לא רק של המצרים, אלא גם ספרי הזיכרונות, כמו שאמר אלי, של גנרלים מזדקנים, גם של צה"ל או גם של ישראל. אז יש אסכולה כזאת, נקרא לזה אסכולה שמרנית, היא לא חזקה בכל העולם, אבל בישראל דווקא יצא ככה שרוב ההיסטוריונים של האקדמיה בישראל, התפיסה שלהם שאת חקר ההיסטוריה עושים על פי מסמכים. כמובן שהדבר הזה לא מדויק גם לגביהם, כי למשל הרי אם רוצים לחקור את מלחמות נפוליאון, או רוצים לחקור את מלחמות ג'ינג'יס חאן, שהן חשובות מאוד, אז המלחמות האלה אין עליהן שום דבר, יש פה ושם אולי משהו, איזה כתובת, אבל גם המלחמות האלה בעיקר, הן גם זיכרונות של כל מיני אנשים שנקראים היסטוריונים, שהיו היסטוריונים, בוודאי לא בדיסציפלינה הקיימת היום. אבל אם ניקח את מלחמות נפוליון למשל, שזה מלחמות ידועות, אבל המלחמות האלה, גם כמות המסמכים שאתה יכול לקבל, לא לדבר על הקלטות שלא קיימות, אז הן מעטות מאוד. אבל אם נדבר היום, נדבר היום על נושא מסמכים, בוודאי שיש הרבה מסמכים ויש גם הרבה הקלטות,
אבל פה, לפי עניות דעתי, הופכים את ההיסטוריה לא להיסטוריה של המלחמה, או להיסטוריה של מעשי בני האדם, אלא היסטוריה של המסמכים. ומדוע? קודם כל, כמו שאמר גם אלי, חלק מהמסמכים מזויפים או משוכתבים. אתה יכול לראות מסמך, אבל המסמך בעצם נכתב הרבה יותר מאוחר. כשאני אומר הרבה יותר מאוחר, זה לא איזשהו מסמך של, אני יודע, משה רבינו או אברהם אבינו, שמישהו פתאום זייף אותו לצורכי מסחר. אלא מסמכים של היום. גם מסמכים של היום, יש חלק שהם משוכתבים, ואני בעצמי הגעתי ללא מעטים במחקרים שלי, וגם יש לא מעט מסמכים, בעיקר מסמכים רגישים, שהושמדו גם. יש מסמכים שהושמדו, ויש מסמכים שהם חסויים לתמיד, או חסויים לתקופה ארוכה מאוד. למשל, אני חקרתי את נושא מלחמת העצמאות בארכיון הממלכתי הבריטי, את הדברים שיש אצלם, גם במשרד החוץ וגם במשרד המושבות, ויש לא מעט תיקים, אלא לפחות ישרים שמספרים תיקים, יש לא מעט תיקים שכתוב ישוחרר רק בעוד 70 שנה, 75 שנים וכולי, אז מה נחכה? נחכה לחקור בעוד 70 או 75 או 80? הרי בין היתר, אחת הסיבות העיקריות של חקר ההיסטוריה, בוודאי ההיסטוריה האקטואלית, זה להפיק לקחים. איך תפיק לקחים או איך תאתר ליקויים ותנסה לתקן אותם אם המסמכים הם ייפתחו רק כעבור 50, 60, 70 שנה, או במקרה הטוב נגיד של ארצות הברית 25 שנים, אבל זה לא רק זה. בסופו של דבר, השאלה מה למה אתה רוצה להגיע. אם אתה רוצה להגיע לתואר של פרופסור, או אם אתה רוצה להיות חזק באקדמיה, נו טוב, יש דרכים שונות, וזאת אחת הדרכים לחקור מסמכים. אבל אם אתה רוצה לדעת מה היה בפועל במציאות, לא רק בתחום המלחמות, גם בתחומים אחרים, אבל המלחמות קל וחומר, אתה חייב לדבר עם אנשים. נכון שהדיבור אנשים הוא בעייתי, אבל כל דבר בעייתי, כל מחקר בעייתי, שום מחקר לא מגיע לאמת שהיא לעצמה, כמו שאמר כבר במאה ה-18 עמנואל קאנט. אתה לא יכול להגיע לאמת שהיא לעצמה, לא עם מסמכים ולא עם מחקרים. אבל שימו לב, עוד לפני שהיו היסטוריונים, היו משפטים אצל בני אדם. בני אדם עסקו במשפטים. ומה עוסקים במשפטים היום? במסמכים? מה פתאום במסמכים? מבינים אנשים שנותנים עדויות, נותנים עדויות, והשופט פחות או יותר שומע את העדויות ומחליט מה הוא מקבל, לא מקבל. גם כשמביאים מסמכים, אני מדבר על מערכת המשפט, אז עושים מחקר בעל פה איך היה ומה היה וכיוצא באלה. זאת אומרת, יש לנו פה שתי דיסציפלינות. יש הדיסציפלינה המשפטית שהיא בכלל מבוססת, חקר האמת, והאמת בתחום המשפט הרבה יותר רגיש והרבה יותר חשוב והרבה יותר רלוונטי מאשר חקר ההיסטוריה. לעומת זאת, פתאום היסטוריונים, כמו גלבר למשל, באים ואומרים, הזיכרונות או העדויות לא חשובות. אז אני בא ואומר ככה, יש דברים מאוד קריטיים שלא כותבים אותם, יש דברים מאוד קריטיים שלא מקליטים אותם, שעושים אותם בעל פה, שאומרים תסגרו את המיקרופונים או תסגרו את ההקלטות או שיחות בין אנשים אחרים, ואת הדברים האלה אתה יכול לדעת רק על ידי רעיונות. ואת הדברים האלה גלבר מבטל, וברגע שהוא מבטל, הוא מבטל בכלל את היכולת להגיע לאמת, כפי שהיא הייתה במלחמה, ולהסתפק באמת שהיא נמצאת במסמכים, וזה כמובן דבר שלפי דעתו, לפי דעתי זו טעות גדולה מאוד. זה נושא אחד. אבל כמובן יש עוד כמה נושאים, אבל אני אעמוד על עוד נושא אחד בהרצאתו של גלבר. וכבר אלי עמד על זה, וזה נושא נקרא לזה ככה, מה זה חשוב אם אנחנו נדע את התוכנית? וכמובן, לפי דעתי, לא רק שזה חשוב, אלא זה חשוב מאוד. זה אולי חשוב עוד יותר מאשר לדעת בעצם מה הייתה מטרתו של סעדת. ואני אגיד לכם למה. בסופו של דבר, המטרה של סעדת היא במוח שלו, והמוח שלו יכול להשתנות. זאת
זאת אומרת, למשל, נניח שהם היו מצליחים להגיע למעברים. זאת אומרת, צהל היה בורח. הרי בין היתר משה דיין הצליח, הציע לסגת למעברים. ואם שר הביטחון, ואם היו נסוגים למעברים, יש בהחלט היגיון שהמצרים היו מתקדמים למעברים. כשאומרים מעברים, כמובן לא אמרתם את זה שניכם, זה המיתלה והגידי. עכשיו, אז יכול להיות שהנושא הזה של מה מתכוון נגיד מקבל ההחלטות, זה כמו שכבר אמרו חז"ל, רק אלוהים יודע על הלב. אנחנו לא יכולים לדעת. מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים בעצם מה היה. ומה שהיה זה לא הכוונות של איש זה או איש אחר, כי הכוונות גם יכולות להשתנות. אני למשל סבור שהכוונה הכללית של מצרים, של סעדת, שלא תהיה מדינת ישראל. כמו של החמאס היום, כמו של החיזבאללה, הם לא רוצים שתהיה המדינה, אבל הם גם מבינים שהם לא מסוגלים להשיג את המטרה הזאת. אז הם בין היתר מתכננים מה שהם כן מסוגלים להשיג, אבל אם פתאום היה מתברר שהכל מתמוטט, או כמו שאמרתי, היינו נסוגים, היו מנצלים את זה. לעומת זאת, למה חשוב לדעת את התוכנית? כי כמו שכבר פעם קרל מרקס אמר לאנגלס אחרי שהוא קרא את קלאוזוויץ', שהקרב זה הלב של המלחמה. ואחת הטעויות של כל מיני פרופסורים באוניברסיטה, לא רק גלבר, גם יושפט הרכבי, שהיה אלוף גם, כתב ספר צבא ואסטרטגיה נדמה לי, בכופן ספר שהוא ספר לימוד במלחמה ביטחון לאומי, שאין בכלל דיסציפלינה צבאית או דיסציפלינה ביטחונית, אלא הצבא הוא חלק מיחסים בינלאומיים, וזאת הבעיה, שחלק גדול מאלה שחוקרים את ענייני המלחמה, בעצם לא חוקרים את המלחמה כתופעה שיש לחקור אותה, אלא כענף של יחסים בינלאומיים, והיחסים הבינלאומיים בין המדינות הלוחמות והמדינות האחרות, הוא הדבר המרכזי. ואני אומר לא. אני אומר שמה שקובע זה הקרב משתי בחינות. בחינה אחת היא שהמטרות נקבעות על פי מה שקרה בקרב, ולא בקרב נקבע על פי המטרות. בכל אופן יותר קובע מה שקרה בקרב, ואם בקרב אתה הצלחת, כמו במלחמת העצמאות, אנחנו הצלחנו, אז שטחים שנועדו למדינה הפלסטינאית, כמו הגליל המערבי, נשארו בידינו. כיוון שלא הצלחנו בעניין הרוב היהודי בעיר העתיקה, אז זה נשאר בידם, וזה לא קשור מה התכוונו, מה לא התכוונו, וגם הכוונות לא קובעות עליו. יש עניין נוסף, וזו הנקודה האחרונה שאני רוצה להעלות. בסופו של דבר, בינתיים אנחנו מאז ראשית הציונות ומאז ראשית המדינה, נמצאים במצב קבוע של מלחמה, שהיא חלק מהמלחמה, אפשר להגיד מצב בין המלחמות שהוא מלחמה זהירה, וחלק מתפרץ והופך להיות מה שקוראים מלחמה כוללת או מלחמה סדירה. עכשיו, אם כל הזמן יש מלחמות, ואנחנו מוכרחים לחשוב גם על המלחמה הבאה, יש חשיבות עליונה לאיך אתה מתפקד בקרב, איך אתה מתכונן לקרב, מה אתה מבין במודיעין, האם הבנת נכון או לא נכון, לא חשיבות ספרותית, או לא חשיבות נגיד שקשור ליחסים הבינלאומיים, אלא להפיק את הלקחים, להכין את הצבא למלחמה הבאה, להכין את המודיעין למלחמה הבאה, ליצור יותר סינכרוניזציה בין המודיעין לבין יחידות המסתערות, ואת זה לפי דעתי גלבר ואנשים דומים לו, לפי דבריו, כנראה לא מבין. תודה לאורי מילשטיין, אני פותח את החלק שלי, ואני כמובן נמצא במצב קצת אחר משני הקודמיי, בגלל שאני שמעתי אותם. ואז אני אתחיל כבר בתגובה על מה שהם אמרו. תגובה רכה, הייתי אומר, אני פשוט קצת ניגש לזה מנקודה אחרת. הנושא הכללי היה ונשאר, זה השתי התוכניות, התוכנית הגדולה ותוכנית הקטנה. מעברים או ציר חתם,
קו 18 קילומטר מהתעלה. וטענה, יש טענה על השולחן, שזה בכלל לא חשוב. בכלל לא חשוב. ואני לא רוצה להישאר במצב של אחד טוען, זה טוען חשוב, זה טוען לא חשוב. אני רוצה להבין מה זה בכלל חשוב במקרה הזה. במקרה הזה. יש אפשר להגיד שתוכנית מלחמה זה לכבוש את הגבעה הזאת, או גבעה הזאת, עיר הזאת, עיר הזאת, או בפירוט אחר, ברזולוציה אחרת, לגשת לעיר היעד מצד זה ומצד זה. זה תוכנית מלחמה, לכל דבר, לכל דבר. אבל התוכנית הזאת של סדאת הייתה אחרת. זו אותה מילה, אבל משמעות שלה אחרת. אני אגש בשני דברים, בשני דברים, אחד לא שלי, אבל אני כאילו לוקח, אני גונב את הרעיון. תוכנית קצרה, קרובה, קטנה והגדולה, חייבו מבנה כוח אחר של של הצבא. בפועל, בתוכנית הארוכה, תוכנית המעברים, היו צריכים לשמר את הכוחות, כוחות המחץ של הזה דיוויזיות שריון וקנות, בשלמותה להטיל אותם בקרב בשלב שני. בתוכנית הקצרה, המצרים פרקו את עוצבות המחץ ונתנו את החטיבות השריון לדיוויזיות חיר, לכל דיוויזיה חטיבה, וזה חיסל, חיסל, את הכוחות המחץ. זה הבדל עצום, הבדל עצום. אין אף אחד, אני מניח, שיגיד שלא חשוב מבנה הכוח של של האויב. ואחד הדברים, אחד הבעיות שלנו, של המודיעין, שלא הבחנו את זה. לא הבחנו בגלל שעבדנו את זה במתכונת, בתפיסה, בהבנה. תהינו, המודיעין בזמן אמת הוא תמיד מקוטע. אני צודק אליהם. בהחלט. תמיד יהיה מקוטע. ומקטעים האלה מנקודות הכל התמונה, אתה מודיעין, אני אישית, אתה מודיעין, צריך להרכיב את התמונה, לשחזר את התמונה, עושה אותה, אתה עושה את זה על ידי הבנות שהיו לך לפני. ואז ההבנה הזאת הלא נכונה, המסגרת הלא נכונה, לא נתנה להבין איך בנויה המתקפה המצרית, אפילו קטנה, של 6 באוקטובר, שהתחלה. אין מה לעשות, קורה, קורה, לא באמת, הארצים של הכנס הסבירו טוב מאוד מה היה הבדלים ומה היה קשיים לקלוט את ה... בסדר גמור, אבל חשיבות יש לזה בכל מקרה, אבל כאן חשיבות הרבה מעבר לכך, הרבה מעבר לכך. בלי להיכנס, בלי לפרט ולהסביר, אני אגיד את התזה ששני החבריי יכולים להתייחס אליה, התייחסו אני מניח, אחר כך. הסיפור היה כזה. אם התוכנית הייתה תוכנית מעברים, זה אמר שמצרים נשארת בחסות או בחברות עם ברית המועצות. התוכנית המצומצמת נתנה אפשרות, לא חייבה, אבל נתנה אפשרות לעבור ממחנה הרוסי, אני מדבר ב... מבחינה גלובלית, למחנה של ארצות הברית, לשנות את הבעל ברית העיקרי. נו, זה לא דבר בטל, אני מניח, וזה לא, זה לא משהו דבר שהוא, אפשר להגיד, לא חשוב, או ככה או ככה, לא, זה חשוב, זה בדיוק היה ככה. וזה קשור כמובן למטרות המלחמה, מטרות המלחמה, ששוב אני אומר, אני מקווה שיפרטו אחריי, אבל אני אומר את התזה, כתזה, שבעצם אחרי המילה להניע תהליך, עומד משחק מילים מסוים. קודם כל מוסיפים לו פוליטי, פוליטי, או שלום, תהליך לשלום, אולי לא, אולי לא לשלום, יש תהליכים שונים, שונים לגמרי. ברור לחלוטין, אני אומר ככה, בעצם תהליך המדיני היה על השולחן, דיין הציע אותו, לא היה לסדאת בעיה לקחת אותו, לקבל אותו, והנה התהליך זז,
הגלגלים נעים. כמו שאמר, הסביר דקל, זה היה, היו סיבות אחרות שמנעו ממנו לקחת את זה, ולקחו בכוח מה שהוצע בפוליטיקה. וזה אומר שזה בעצם מתכון אחר, בעצם מה שנכון, מהלך צבאי משנה את המסגרת של כל העתיד. התהליך המדיני יהיה אחר, אחר. וזה מה שבלי תוספת ולאו דווקא לשלום. יכול להיות שלא לשלום, יכול להיות שלא לשלום. לפחות צריך לדון על זה, וצריך להבין שיש כאן בעיה ולא קביעה כזאת חד משמעית. אוקיי, עכשיו אני תורם את החלק שלי, כלומר לא תקופות למה שהיה, וזה מתייחס למחקר היסטורי, איכשהו משתקף בהרצאה, אני לא אומר בדעות, זה יותר מדי גדול עליי, אבל בהרצאה של פרופסור גלבר. אני אקח שני דברים, כמה פעמים הוא הזכיר בהרצאה שלו, מין משפט כזה, אני אומר רעיון, אני לא מצטט, זה לא חשוב, אותם הזוכרים המצרים, מה הם עשו? הם קראו את ספרי זיכרונות שלנו, לקחו את המקום שזוכר יהודי, ישראלי, מזכיר ומסביר שהייתה תקלה, הייתה טעות שלנו, של צה"ל, והופך את טעות של צה"ל לניצחון המצרי. זה הוזכר כמה פעמים. לא מתווכח עם זה. בהחלט יכול להיות שזה היה קיים, אגב דרך מאוד טבעי, אנחנו עשינו פחות או יותר אותו דבר עם הטעות שלהם בפתיחה של הטרום, המתקפה שלנו ב-14 בחודש. אבל זה בסדר, זה טבעי לחלוטין, אבל המתודולוגיה של המדע, וההיסטוריה זה מדע, אני אסביר את ההבדל, מתודולוגיה דורשת את ה... סגירת המסגרת. מה זה אומר? אוקיי, החוקרים, המחברים, כותבים מצרים, התלבשו על הטעות שלנו, הפכו אותן להצלחה שלהם. יפה. היו הצלחות אחרות? היו הצלחות של ממש? היו או לא היו? עלו או לא היו? זה בעיה של היסטוריון להגיד, להשלים את התמונה. אם לא ישלים, סליחה, זה לא עבודה של היסטוריון. זה עבודה אולי, שלא יודע, עיתונאי אולי, לא יודע, אבל לא בתור מדע היסטוריה. היסטוריה באמת מדע מיוחד. זה אני מתייחס למקורות. המיוחד הוא שונה לגמרי, נגיד, מפיזיקה, מתמטיקה, מכל מה שאתם רוצים, שהמקורות של ההיסטוריה לעולם אינם בטוחים. והיסטוריון חייב להתמודד עם זה. אין דרך אחרת. מי שלא מוכן להתמודד עם זה, ולקחת את הכל המכלול ולנתח אותו, לא היסטוריון, מה לעשות? פשוט, או היסטוריון, אבל לא משתמש בטכניקה של המדע. אוקיי, לא רוצה. עכשיו, אני אתייחס לנקודה אחת, מאוד ספציפית, אבל מאוד מעניינת. גירוש המומחים הרוסים. מה שאמר פרופסור גלבר, כאן אני כמעט מצטט, שהגירוש הזה הפתיע את כולם, אותנו, את ישראל, את האמריקאים ואת הרוסים, והיה כל כך מתוח שאחרי שהמהלך הזה הצליח, לא ברור למה זה, אבל הצליח, סאדאת בא לנוח באחת החבילות שלו באלכסנדר, לא חשוב איפה. זה מנטרה, גירוש היועצים או טכנאים, לא יודע מה, הרוסים, זה מנטרה, שחוזרת לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש פעמים. יותר ויותר יתברר שזה לא בדיוק נכון, וקל מאוד לברר את זה. קל מאוד לברר את זה. איך? הרי ביומיים לפני פרוץ המלחמה, היה פינוי מסיבי של המשפחות של יועצים מסוריה, נעזוב את סוריה, ומצרים. ואמן תפס את התהליך הזה. ואפשר להעריך את הכמות, כי יודעים את הכמות המטוסים, יש הערכות, זה לא אחד לאחד, לא 30 ל-31 ו-29, אבל סדר גודל ברור, סדר גודל היה גדול. היו הרבה יועצים, נכון, ברמה אחרת.
ברמה אחרת. מה שגורש, בעצם הסאדאת אמר לעצמו, לא יודע מה הוא אמר, פסים על עצמו, אמר, אני כבר יכול להסתדר בלי טכנאי הטילים נגד מטוסים. הרי המטרה שלהם הייתה להכין את הטכנאים מצרים, עשו, הצליחו, לא צריכים אנשים רוסים. אבל היועצים בדרך יותר בכיר נשארו ופעלו, וזה חשוב, כי כל התהליך היה אחר. זאת אומרת, מה שאני אומר, זה רק אסנף לדבר מאוד חשוב. אנחנו לא הבנו את התפקיד של ברית המועצות במלחמה הזאת. מלחמה הזאת. ואם ברית המועצות סיפקה למצרים נשק חדש, חדיש, וכולל אמצעי הצליחה נוספים לקראת המלחמה, בוא נגיד שהרוסים האלה שסיפקו לא היו אידיוטים חלוטים, ואם הם מספקים את הגשרים, אז הם לא מתכוונים שהגשר הזה יותח באיזשהו מקום במדבר, מקצה ועדי לקצה ועדי, אלא על התעלה. ואם הם מספקים עכשיו, אז יסתו עכשיו. צריך, זה פשלה, זה פשלה, לא פחות גדולה בעיניי, מהקונספציה המפורסמת של השוויון בכוח האווירי. היו עוד כמה קונספציות כאלה, כמה קונספציות כאלה. וזה אי-יכולת של המצרים לעשות את התעלה ואת את התפקיד הרוסים. צריך כל מחקר של יום הכיפורים, לדעתי, צריך איזשהו התעמקות מחדש והסתכלות מחדש. זה לא מבטל את מה שהיה, אבל בלי להשלמות, כמו עם הדבר עם ההצלחות המצריות. יש סיבה הזאת, אבל יש סיבה גם אחרת. והמחקר המדעי, והיסטוריה זה מדע, דורש השלמה. אני סיימתי את חלקי, ואני מבקש באותו סדר, נעשה את זה, מאלה, אחר כך מאולי, להתייחס למה שנאמר כאן. אוקיי, אז א', איזושהי השלמה טכנית למה שמיכאל אמר, הרוסים לא רק שסיפקו סמוך למלחמה ציוד גישור נוסף על מה שהיה לפני כן, לא רק שהם סיפקו דוברות מתנאיות מסוג GSP למשל לפני כן, זה לא היה להם בראשית 73, הם גם סיפקו טנקים לפני המלחמה, ויש בידינו חומר שפורסם בגלוי, זה ש הסובייטים כל הזמן צחקו בדיונים שלהם עם המצרים, אתם רוצים לצאת למלחמה עם ה-T-34 הזה? אין לכם סיכוי נגד היהודים. והנה, אמן היה סבור עד המלחמה ותוך כדי המלחמה שדיוויזיות החי"ר עוד תקועות עם ה-T-34. אמן כשל ולא ידע שאני לא יודע מתי, אבל כנראה בסביבות מאי 1973, סופקו לצבא המצרי 500 טנקי T-62. אני יודע שהדבר הזה אולי לא מקובל בקרב חוקרי מודיעין, אבל זה לא נושא הדיון הזה, זה אנחנו אולי נפתח דיון אחר. אבל בעקבות זה שהרוסים סיפקו 500, סליחה, עוד 300, היה 200 גם לפני זה, סך הכל בסדק המצרי היו 500 טנקי T-62, זה אפשר להם לשחרר טנקי T-54 ולציית בהם את דיוויזיות החי"ר. דיוויזיות החי"ר במלחמת יום הכיפורים, רובן ככולן היו בעלי טנקים T-54-5, ולא כמו שאמן סבר בטעות והטעה את צה"ל, עזוב אותך מהטנקים של דיוויזיות החי"ר, תספור רק את הטנקים של החטיבות השריון. זו טעות בסיסית, מהותית של המודיעין, ומבחינה מקצועית זו טעות שגדולה יותר מהיעדר ההתראה למלחמה. אני יודע שמה שאני אומר מקומם אנשים, אבל בכדי לדעת אם יש מלחמה או אין מלחמה, זה סוד שבדרך כלל אצל האויב נמצא במסגרת מצומצמת, ולמודיעין קשה מאוד לפרוץ, לא רק למודיעין הסרעי, כל
גייסות המודיעין בכל הצבאות, בכל ההיסטוריה, לא הצליחו בדרך כלל לשבור את הסוד הזה של התראה למלחמה. לעומת זאת, זה שמגיעים לדיוויזיות החי"ר 500 טנקים T-54-5, זה סוד שהשותפים שלו הם 60,000 איש, ולמודיעין צריך היה לדעת את זה לפני המלחמה, הוא לא ידע את זה, ולכן היו אולי קורבנות. תודה. אורי. כן, אז אני רוצה שוב לחזור לגלבר. גלבר בין היתר היה מזכיר, נדמה לי, בכל אופן, נדמה לי שהוא אפילו נקרא מזכיר ועדת אגרנט. וגלבר בעצמו בהרצאה התייחס לקונספציה, והוא בין היתר אמר באותה הרצאה, שהנה אנחנו ידענו, אבל לא הבנו כי הייתה קונספציה. ופה בפרשה הזאת של המגדלים הגבוהים, זאת אומרת התוכנית לצלוח ולהסתפק רק בשלושה או בין 3-10 קילומטר, יש סתירה של הקונספציה. למה יש סתירה של הקונספציה? ופה אנחנו נכנסים לא לעניינים בינלאומיים אלא עניינים של עצם הקונספציה. מה אומרת הקונספציה? שהם לא יפתחו, המצרים, בכלל הערבים, אבל הרעיון הכללי הוא שאם מצרים לא במלחמה, אז סוריה לא תיכנס, בוודאי עם מדינות אחרות לא. המצרים לא יפתחו במלחמה כל זמן שיש להם, נגיד, נחיתות אווירית. מה אנחנו יודעים היום מהמלחמה? אנחנו יודעים שהנחיתות האווירית המשיכה, אבל הם הצליחו לנטרל אותה. מה אנחנו חשבנו בטעות? חשבנו בטעות כי אנחנו בחשיבה הצבאית, נקרא לזה הצבאית אווירית שלנו, חושבים על מלחמה אווירית, על מלחמה בין מטוסים, שזה כבר במלחמת יום הכיפורים היה ככה אנכרוניסטי. אז אם אנחנו חושבים על מלחמה אווירית בין מטוסים, אז אפשר להגיד גם שעד היום יש לישראל יתרון בוודאי על המצרים ועל הסורים, אולי על כל צבא בעולם. אולי הטייסים הישראלים מאלה ואחד סיבות הם הטייסים הכי טובים בעולם. ואנחנו יודעים את זה אפילו במלחמת העצמאות. אפילו במלחמת העצמאות, שמה היה לנו בכלל? איזה מטוסים? במבצע עובדה שם באילת אנחנו הפלנו כמה מטוסים בריטים אפילו. אבל לא זאת הנקודה. הנקודה היא שהם שברו את הקונספציה על ידי עניין הסוללות טילים. עכשיו, אם הם שברו את הקונספציה על ידי עניין סוללות טילים, התוכנית הגדולה נופלת. למה נופלת? וזאת הנקודה, נקרא לזה החידוד שאני רוצה להציג פה. ואני רוצה להודות שאף פעם לא חשבתי על זה, אלא זה רעיון שבא לי בדיון הזה עצמו. והוא כזה, הרי הם נטרלו את העליונות האווירית שלנו בעזרת סוללות טילים, אבל סוללות טילים אתה לא יכול לנייד אותם כמו בצורה כזאת שהם גם ישברו את את העליונות האווירית שלנו, נניח במיתלה או בדרך למיתלה. זאת אומרת, מה שקרה הוא שבאזור הצליחה או באזור תוכנית מגדלים גבוהים, חיל האוויר שלנו לא עבד. ובאמת חיל האוויר שלנו לא תרם כלום, אם כי אנשי חיל האוויר יש להם בהחלט טיעונים רציניים מאוד, והם טוענים שזה אילו היו פועלים לפי התוכנית שלהם, שהיום אני מבין אותה הרבה יותר טוב אחרי ששוחחתי עם תת אלוף אבי ברבר, באופן שיחה מעמיקה שאני מעלה אותה גם בהסקטים, אז הוא אמר לי ככה, תוכנית תגר, כמו תוכנית דוגמן 5, הייתה 3 שלבים, והשלב הראשון הוא לא נגד הטילים, השלב הראשון הוא נגד כלים אנטי אווירים לא טיליים, זאת אומרת תותחים ומכונות ירייה ודברים כאלה. ואחרי שאתה, ומה הוא אמר לי? שבכלל במלחמת ששת הימים הם למדו שחלק גדול מהמטוסים נופלים לא מטילים, אלא מאנטי אווירי לא טילים. והרעיון הכללי הוא קודם כל לחסל את האנטי אווירי, וזה הם עשו, לפי דבריו הם עשו. לעומת זאת, השלב השני היה כבר להגיע לטילים, ולזה אנחנו מוסיפים עוד את תוכנית בנדיגו, ויש עוד תוכניות וכל זה.
עכשיו, בפועל, אילו הם היו מתקדמים לכיוון המיטלה ולכיוון הגידי, לא הייתה להם המטריה של הטילים באזור תעלת סואץ. ואם לא הייתה להם המטריה, היינו מחסלים אותם. עכשיו ההנחה הבסיסית, אני חוזר לקונספציה, שהם לא יתחילו במלחמה אם אנחנו יכולים לחסל אותם מהאוויר, ובאמת מנקודת מבטנו, וצריך לומר גם מנקודת מבטם, כמו שגם סוף המלחמה הוכיחה, אם אין להם את ההגנה הטילית, אז בעזרת חיל האוויר והעדיפות שלנו בשריון וביחידות אחרות, אנחנו באמת הפכנו את הקערה על פיה. מה משמעות הדבר? משמעות הדבר שאם היינו את תוכנית מגדלים גבוהים, מנתחים אותה, מבינים אותה, שואלים את המשמעות שלה, אז באמת תוכנית המגדלים הגבוהים הייתה יכולה לשבור את הקונספציה בראש של מקבלי ההחלטות הישראלים. עכשיו השאלה נשאלת למה לא קיבלנו אותה. אז אני כמובן מכיר הרי את אלי דקל, ועל זה אנחנו דיברנו די הרבה בשעתו, ואלי דקל אומר, אולי גם עכשיו יגיד עוד פעם, שאמן לא קיבל אותה. אני עכשיו לא נכנס לשאלה אם אמן קיבל, לא קיבל, כי זה כבר איזה ויכוח בין המוסד לבין אמן. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, שאצל המוסד זה היה. יכול להיות שזה היה הרבה זמן, יכול להיות שהיה מעט זמן, אבל זה היה בכל אופן לפני פרוץ המלחמה. ואם לפני, ואחת הטענות היא שגם במתכל זה היה, אולי לא באמן, אבל אצל הרמתכל, בבוקר של המלחמה. כמעט הייתי אומר שהדבר הכי חשוב שצריך היה לעשות דדו, זה לא להיפגש פעמיים עם גורודיש ופעמיים עם חקה, ולדבר עם גורודיש על כל הנושא הזה שקשור בכלל לצליחה, כי לצהל הייתה איזה מין אסטרטגיה שאם תהיה מלחמה, מיד בעזרת גשר הגלים נצלח, נחתר אותם ונחסל אותם. כל השיחות האלה רק מראות שדדו לא רק שהמנותק מהמציאות של אז, אלא מנותק בכלל ממה חשוב לרמטכ"ל או לא חשוב לרמטכ"ל. הנה הגיע אליו, לפי כל העדויות והנתונים, שהגיע אליו בבוקר של יום הכיפורים, התוכנית הזאת של המגדלים הגבוהים, אם הוא היה מבין אותה, אז הוא היה מבין כבר בבוקר שתהיה מלחמה. ואם הוא היה מבין כבר בבוקר שתהיה מלחמה, אז לא היו מחכים עד 6 או עד 5 או עד 4 להיערכות, היו מיד, אומרים היום מלחמה בטוח, אבל אנחנו יודעים שבחזית אנשים בכלל הופתעו, יכול להיות שבאמן, ולא רק בחזית, גם במתכל למעשה מזה שפרצה המלחמה הופתעו, בעוד שהמגדלים הגבוהים היום מראה להם שהמגדלים הגבוהים יכולים להתקיים, בלי שיש לנו עליונות אווירית, היא לא משנה שום דבר. לכן, לסיכום, עניין המגדלים הגבוהים, בניגוד למה שאומר גלבר, לפחות עבור המחקר, זה דבר חשוב מאוד. זה דבר חשוב מאוד אם זה היה, מה הבנו מזה, איך בדקנו את זה, איך ניהלנו את זה. אגב, לא רק לגבי פרוץ המלחמה, גם לגבי, כמו שאמר אלי, גם לגבי היום הראשון והיום השני. אם סיימת, אני רוצה להוסיף טיפה נקודה אחת, ואחר כך אתן זכות דיבור לאלי, ובזה אסיים, אני מניח. בספר שלנו יש פרק נפלא, קטן, מאוד חזק, שהוא משמר גם את המתכונת, את הצורה של איך זה היה בסדנאות שלנו. הוויכוח תוך די סדנה, בעצם כמעט אפשר להגיד פרוטוקול של סדנה, לא בדיוק אבל דומה. והפרק הזה מבוסס, המקור שלו, הגזע שלו, זה יעקב חסדאי, שהוא, היחס שלו לוועדת הגרנט, לדוחות של הברור לכולם, והפרק הזה מסביר דבר, מבהיר, לא מסביר, רק להסבר, אבל מבהיר דבר, איך עובדות הוועדות חקירה, קו נטוי, בכלל החקר בכל כל הדברים האלה. ומה שמדהים שם, זה הבנה, אצלו הבנה ברורה לחלוטין, קרה, מדויקת,
של כל ההשפעות, מהפוליטיקה ועד אישי, על כל המהלך הזה. וזה כמובן חשוב מאוד גם מבחינת חקר המקורות, אבל גם חשוב עוד יותר אולי מבחינת דעת הקהל. כי דעת הקהל יש לה מין בעיה. היא מאמינה מאוד בוועדות חקירה, ועוד יותר מזה בהחלטות של בתי משפט. ואז יוצא שוועדת חקירה בעצם מסמנת את מי להעמיד המשפט, ובית המשפט הוא יעשה את הגזר דין האחרון, ואני אומר לא. ולמה לא? מסיבה פשוטה מאוד. שני המוסדות הראשונים שהזכרתי, ועדת חקירה ובית המשפט, מוגבלים בזמן. אם אני מתחיל משפט, צריך לגמר, נגיד תוך שנתיים, 10 שנים, מה זה משנה? מחקר מדעי לא מוגבל בזמן. בגלל זה יש לו אינטראקציה אחרת עם המציאות. יכול להיות שהוא לא נותן את הלקחים המיידיים, יכול להיות. מיידיים, אבל ייתן לקחים, ייתן... ילמד על הדברים הבסיסיים יותר. כל 3 רמות חשובות, ויש אינטראקציה ביניהם. ואי אפשר בגלל זה ככה לדלק מעל ה... כל אחד דרך אגב משתמש בצורה שונה במקורות, וגם צריך להגיד. אוקיי, בזה אני סיימתי. אלי, אם אתה רוצה להשלים, אז אתה אחרון. רק נקודה אחת. אני באופן בסיסי תומך במה שאומר אורי לגבי הצריכים הגבוהים. לדעתי כרגע זה לא חשוב האם המוסד סיפק את התוכנית לפני המלחמה או לא סיפק, מתי הוא סיפק, כמו שאומר אורי שבוודאי הוא סיפק בחמישי לאוקטובר. לדעתי זה לא הנושא. הנושא המרכזי, שזה לדעתי פסגת העבודה של קצין המודיעין, זה נקרא דפ"א, דרך פעולה אפשרית. השיא של עבודת המודיעין זה לקחת את הנתונים שיש לך ביד, בין שיש לך סוכנים ובין שאין לך סוכנים. אתה לא יכול לבנות את המודיעין הזה שיש לך סוכן צמרת בכל משרד של ראש ממשלה ערבי. לא היה לנו סוכן צמרת בסוריה, אז אנחנו לא יודעים, לא אמורים לדעת מה תוכנית המלחמה הסורית. אנחנו אמורים לדעת. איך אנחנו אמורים לדעת? זה מושג היסוד, זה תכנון דרך פעולה אפשרית. כלומר, המודיעין אסמך מה שיש בידו, משקלל את זה ואומר, מה שידוע לי, אלה הם האופציות שעומדות לאויב לפעול, אם הוא ירצה לפעול נגדנו. והנה, מתברר שכבר מימי אהרון יריב, זיכרונו לברכה, המודיעין שגה שגיאה מהותית בהבנת דרכי הפעולה האפשריות. דרך הפעולה האפשרית שהציג אמן עוד בימיו של אהרון יריב, זה חידוש מלחמת ההתשה. זה דפ"א א', כלומר, השיא שהצבא המצרי יודע לעשות זה לחדש את ההתשה. דפ"א ב' שהיה של המודיעין זה ללכת למעברים. דפ"א ג' לעשות מהלך מצומצם, כלל נדון באמן. ואמן כגוף שמנתח מודיעין, זה הכשל שלו. משום שאת הדפ"א הוא קבע בחדרים סגורים וחשוכים בשעות יום שישי אחר הצהריים בין רמ"ח מחקר לענף השש, ענף המצרים. אי אפשר לעשות דפ"א בלי ניתוח קרקע. אי אפשר לוגית לעשות ניתוח בלי לנתח את זירת המלחמה בהיבט הרחב, ואי אפשר לנתח דפ"א בלי ענף השטח בחטיבת המחקר באמ"ן. ענף מחקר באמ"ן כל ימי המלחמה ולפניה לא היה שותף בגיבוש הדפ"א, ולכן הגיע למין דפ"א שגם ערב המלחמה ביום שישי, ה-5 לאוקטובר, ראש אמ"ן אומר, א', לא תהיה מלחמה, אבל אם תהיה מלחמה, מקסימום הם יעשו חידוש ההתשה. זה דפ"א א' שלו, ודפ"א ב', המעברים. הוא בכלל לא מכיר אופציה אחרת, וזאת השגיאה המהותית של אמ"ן, בין שהיה סוכן ובין שלא היה סוכן. תודה. תודה לכולם. כל מה שרציתי להגיד,
חידוש חדשה זה קצה אחד של הקשת, והאדם, או המעברים זה קצה שני של הקשת. וזה מאפיין לחלוטין בחשיבה את השלב הראשוני של החשיבה על הנושא. אני לוקח שני הקצוות, וממלא אותם אחר כך. אני לא יכול להישאר עם הדעה ההתחלתית, אבל... רק עוד נקודה אחת להשלמה. הכישלון המהדהד של אמן בקביעת דף א' כחידוש ההתשה, הוא היום כחוקרים לאחר מעשה, עם הרים מסעיות של חומר שלל, אנחנו יודעים בבירור, אם יש דבר כזה לדעת בבירור במודיעין, זה שהמצרים בכלל לא חשבו ולא דנו באופציה לחדש את ההתשה. אני שוב פותח, תופס את המושכות ואומר שיש עוד ספר, חוץ מספר שלנו שמוצג שם, יש ספר נהדר, חשוב, של אלי דקל, שהוא מסביר בדיוק איך המצרים הכינו לאורך שנים את המלחמה, וחלק מההכנות האלה העידו על התוכנית המצומצמת, חלק לא העידו, וחלק מאלה שמעידים לא תפסנו, וזה טבעי לחלוטין, אבל עבודה הייתה יסודית, וחבל מאוד שלא הייתה עבודה יסודית כנגד זה באמן שלנו, ועל זה, על זה צריך לדבר יותר, לדון ההיסטוריה כמדע. אורי, אתה מסיים את זה. טוב, אז קודם כל תודה לכם, באמת השיחה הייתה שיחה מעניינת, ואני מניח שהיא, אני לא יודע אם הרבה מאוד צופים יקשיבו לה, אבל אלה שמתעניינים בוודאי יקשיבו, ואנחנו, כמו שאפשר להגיד, עוד נכונו לנו עלילות, אז תודה רבה.